היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי. אני לי, למי שלא מכירה אותי, אני סאשית, משחקת עם איפור. ספציפית, הלוק הזה הוא בהשראת ליידי גאגה בגרמיז 2018. אבל, לא על זה הסרטון היום. אני הולכת להעלות את המדריך הזה אחרי הסרטון הזה לדעתי. אם הוא כבר עלה, אני אקשר אותו בתיבת המידע, או אכתוב כזה איפשהו פה. וואלה, הוא עלה, אבל לא נראה לי שהוא עלה. אני לא הולכת לעשות היום מדריך איפור, אני רוצה לדבר איתכן על מוצר מושלם שאני גיליתי לבד, סתם, שאני פשוט גיליתי, שמצאתי, והוא אשכרה עובד. אז חשבתי לשתף אתכן איתו. אז זה המוצר, זה נקרא Babelash Growth Serum, נכון? Eyelash Serum, סליחה. אני ראיתי מלא מלא מוצרים כאלה צצים של מלא חברות, ואני לא יודעת כאילו מה בדיוק עובד יותר טוב ואיך וזה, אבל כאילו נראה לי שמישהו פיצח שם איזושהי נוסחה, ועכשיו הולכים לצוץ עוד ועוד מוצרים כאלה, כי באמת יש דרך לגרום לריסים לצמוח ארוכים יותר. אז קצת על הדבר הזה ספציפית. אני קניתי את זה באמזון האמריקאי, אני אשאיר קישור בתיבת המידע, מן הסתם זה שולחים את זה לארץ, כי אני קיבלתי את זה. זה עלה לי כולל משלח 190 שקלים. שזה לא זול, זה לא זול בכלל. אבל עשיתי סקר שוק ספציפית על המותג הזה, ראיתי המלצה אחת, התחלתי להתאבסס תכלס, ועשיתי סקר שוק, ומצאתי שכל מי שבדקה את המוצר הזה, מצאה שהוא עובד. אפשר לראות תוצאות, כאילו בעין בלתי מזוין, זאת אומרת, לא צריך מיקרוסקופ כדי, או סרגל כדי למדוד ולראות תוצאות. אז אני קיבלתי את זה ב-21 בינואר, לא, זה לא הגיוני, ב-21 בדצמבר, היום ה-1 בפברואר. זה אומר שאני משתמשת בזה חודש וחצי בערך, חודש וקצת, כלומר 6 שבועות, משהו כזה. ואני חייבת לציין שאני רואה תוצאות מדהימות. הריסים שלי בחיים לא היו ארוכים יותר. כל פעם שנושר לי ריס, אני בהלם מהאורך שלו. כאילו זה לא שהריסים מפסיקים לנשור איכשהו, אבל תיקחו בחשבון שתמיד נושרים לנו ריסים, זאת אומרת יש תחלופה. מה שכן, לא מצאתי שזה גורם לריסים שלי להיות מלאים יותר, כלומר אני לא רואה שיש לי יותר ריסים, או שהם שחורים יותר, או שהם עבים יותר. בלי מסקרה זה עדיין נראה כאילו אין לי ריסים בכלל, כי הריסים הטבעיים שלי הם די שקופים, והם עדיין די שקופים. אבל כן מצאתי שהם בוודאות ארוכים יותר. לפעמים כשאני כזה עם עיניים, כאילו עם אגבות רפואיות, הריסים כמעט מגיעים לי לאגבות, כאילו זה די מטורף. אז אני אכניס פה כמה קליפים שלי מורחת מסקרה, מהסרטון הכי מוקדם שאני אצליח למצוא, שבו אני מורחת מסקרה, שזה לפני הסרום הזה, ואני אכניס אחד או שניים מכמה סרטונים האחרונים, כי אני בבירור רואה הבדל, ועדיין לא הגעתי לסוף השלושה חודשים. אז אני כמובן אעדכן אתכם בהמשך גם, אבל אני מצאתי שזה לא יוצר אצלי שום סוג של גירוי על העין, והעיניים שלי הן לא מאוד רגישות, אבל הן גם לא כזה חסינות לכל דבר. הן דומעות בקלות, הן מגרדות בקלות, ואני לא מוצאת שהן מגרדות או דומעות יותר מהרגיל, ובוודאות אני לא מרגישה שום דבר ברגע שאני שמה את זה. אין השפעה מיידית. עכשיו, אני עם זה כבר חודש וחצי, והעיניים שלי לא התנפחו, פיתחו שום דבר, שום רגישות, שום אדמומיות, אז אני לא יכולה לשייך שום תופעת לוואי למוצר הספציפי הזה, חוץ מכמובן הריסים עצמם. נכנסתי לאתר. אוקיי, אז הם אומרים שברגע שאת מרוצה מהתוצאות, להמשיך להשתמש בבייבלש סרום פעמיים עד שלוש פעמים בשבוע, כדי להשאיר את התוצאות. כלומר, כדי שהריסים לא יחזרו למצבם הקודם. רוב האנשים שמשתמשים בבייבלש סרום מתחילים לראות ריסים ארוכים יותר, תוך 4 עד 6 שבועות, ותוצאות מלאות תוך 3 חודשים. תופעות לוואי הן מאוד נדירות, אבל תיקחו בחשבון שיכול להיות שזה ייצור תגובה אלרגית, כמו כל מוצר קוסמטי זה יכול ליצור תגובה אלרגית. הקופסה הזאת של 2 מיליליטר, שזו הקופסה הקטנה יותר, היא מחזיקה 3 חודשים. אני לא יודעת, אני לא משתמש בזה עדיין 3 חודשים. אבל יש גם אריזה גדולה יותר של 4 מיליליטר, שזה ל6 חודשים, כפול. וזה בטוח לשימוש אם את הולכת עם עדשות מגע. אז אני אראה לכם איך זה מגיע. זה מגיע באריזה כזאת, ממש ממש יפה בעיניי אגב. מין כזה שחורה עם כיתוב בזהב, ממש קלאסי. יש פה הסבר מאחורה, בזהב, וזה נראה ככה. כמובן שאני משתמשת בזה כבר מלא זמן, אני שמרתי את האריזה בשביל הסרטון הזה. והסיבה העיקרית גם שלא עשיתי סרטון עד עכשיו היא כי
אני, היה לי מאוד מאוד חשוב לברר עם החברה, אם הם עושים ניסויים על בעלי חיים. אז ברגע שקיבלתי תשובה ראשונית, אני קניתי את זה והתחלתי להשתמש, ואני, יש לי אישור רשמי שהם עומדים בסטנדרטים הכי הכי מחמירים, כלומר, הם לא מנסים בעצמם על בעלי חיים, הם לא מנסים אף אחד מהרכיבים שלהם על בעלי חיים, הם לא משתמשים ברכיבים מחברות שמנסות על בעלי חיים, כל הרכיבים שלהם זה גם מחברות נטולות אכזריות, הם לא משווקים לסין, הם לא בבעלות אף חברה שעושה ניסויים בבעלי חיים, ואין בבעלותם אף חברה שעושה ניסויים בבעלי חיים. ברגע שאני משלמת כסף לחברה הזאת, לבייבלש, הכסף הזה לא הולך לממן ניסויים בבעלי חיים, ואני ממש שמחה שהם עומדים בדבר הזה, והשירות לקוחות שלהם היה סופר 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 אדיב, לא משנה כמה שאלות שלחתי להם, הם ענו לי באדיבות, והם נתנו לי את כל הכישורים ואת כל המידע שביקשתי, אז כל הכבוד להם, ואם אתם רוצות עוד מידע לגבי ניסויים בבעלי חיים, אני ממליצה על הקבוצה המעולה יפות ללא אכזריות, ששם יש מאגר מידע מטורף. בכל אופן, ככה זה נראה. זה הספרון הקטן, מין מעטפה קטנטנה כזאת שמגיעה בפנים, כל הדבר הזה ממש גלם, אני חייבת לציין, ויש פה כזה את כל המידע שצריך, כולל כזה before ו-after, והם נותנים פה how to use, שזה הכי הכי פשוט בעולם, זה נראה ככה, כל הזה הוא מין זהב מט, ויש פה זהב מבריק, מבפנים זה שחור, וזה אפליקטור כמו של eyeliner, אז אני מוציאה אותו, ומעבירה אותו מהפינה הפנימית של העין עד לפינה החיצונית, ואת מה שנשאר על זה אני מעבירה גם בריסים התחתונים. אני כן יכולה להגיד שאני רואה שינוי גם בריסים התחתונים, אבל האמת היא שהם מעולם לא הטרידו אותי, גם הריסים העליונים מעולם לא הטרידו אותי, פשוט ממש עניין אותי לראות אם זה עובד, וזה אכן עובד, כי כמו שאתן יודעות אני אף פעם לא מדביקה ריסים מלאכותיים, וממש זה לא התעסקות שאני מעוניינת בה, אין לי הרבה שטח כזה באף, אני חושבת שעליי לפחות אני לא מעוניינת בלוק הזה, אם את אוהבת את זה, you do you, אני פשוט גם לא חושבת שזה כל כך טוב לריסים הטבעיים, זה תולש, זה שם שם דבק וכימיקלים, ואני פשוט נמנעת מזה, וגם כן בורחתי בריסים ממש סבבה, אבל עם זה אני מרגישה שהרבה פעמים חושבים שיש לי ריסים מלאכותיים מבחינת האורך שלהם. זה עדיין נראה טבעי, כי זה הריסים הטבעיים שלי, obviously, אבל שאלו אותי לא פעם אם זה הריסים הטבעיים שלי, שאלו אותי אני מעלה תמונות, שואלים אותי מה יש לי על הריסים. זה ממש מעורר עניין, כי רואים הבדל, ואני עדיין אפילו לא הגעתי לשלושה חודשים. אז אני ללא ספק הולכת להמשיך להשתמש במוצר הזה, ואני אקשר לכן, לצערי, לא משנה כמה אני ארצה, הם לא הולכים לתת לי כסף על הרכישות האלה, אתן יכולות להזמין מהקישור שאני שמה, אתן יכולות לנסות לחפש משווקים אחרים, להשיג את זה איך שאתן רוצות, להשיג מוצרים מקבילים של חברות אחרות, אני לא יודעת לגביהם, אבל המוצר הזה בוודאות עובד. ואני אתקן אתכן גם בתום שלושת החודשים של שימוש, תופעת לוואי חיובית נוספת של המוצר הזה, היא שאני הרבה יותר מקפידה לנקות פנים בערב. אני בן אדם קצת עצלן, יש לי אחלה של שגרת טיפוח בעולם הזה, אני בת 30, אני לא חושבת שאני נראית בת 30, אני לא חושבת שגם בלי שגרת הטיפוח הזאת מישהו נראה בין 30 לעומת 28 או 20 ו-whatever, וגם יש לי אור סבבה, אבל אני מאוד מרוצה משגרת הטיפוח שלי, היא מראה לי תוצאות חיוביות, ועם זאת אני לא תמיד טורחת לעשות אותה, לפעמים אין לי כוח, אבל בגלל שצריך לשים את זה פעם ביום על אור נקי, אז אני טורחת כל ערב לנקות פנים ולשים את זה. ואז אם אני כבר שם, אז ברור שאני כאילו גם אשים עוד איזה סרום, עוד איזה חומצה, עוד איזה משהו, וכאילו סוגרת את כל השגרת טיפוח שלי. אז זה לחלוטין גרם לי הרבה יותר להתמיד בשטיפת פנים בערב. אני לא חושבת שצריך לשים את זה פעמיים ביום, הם טוענים שצריך פעם אחת, ואני כזה ממש התלהבתי שקיבלתי את זה, ואמרתי, כאילו רציתי לשים את זה בכל רגע של היום, כאילו רציתי לראות תוצאות מהירות יותר, אבל באמת שאם מתמידים בפעם ביום, אין ספק שרואים תוצאות. אני מרגישה שגם אחרי שבוע התחלתי לראות תוצאות, אני לא יודעת אם זה כזה מין הדמיון שלי, אבל אני מרגישה שכאילו התוצאות מגיעות יותר מהר ממה שאתן מצפות, אז אם פשוט מתמידים, וזה כבר נהיה ממש דבר שבשגרה, זה פשוט קורה מעצמו, וזה מדהים. הריסים שלי אגב גם מחזיקים את המעגל ריסים הרבה יותר זמן, כאילו הם נשארים עגולים יותר וכזה מצביעים יותר כלפי מעלה. אני לא יודעת אם זה תופעת לוואי שתקרה לכולן, אם יש לך ריסים שהם מאוד ישרים ופונים כלפי מטה, אולי זה לא ישתנה, אבל זה משהו שאני שמתי לב אצלי. בכל אופן בעיניי זה מוצר מדהים, הוא נטול אכזריות, הוא עובד, הוא לא טבעוני, יש בו משי, שזה מוצר שהוא לא טבעוני, אבל הם אומרים שהם עובדים על פורמולה טבעונית, כנראה
זה עניין של ניסוי וטעייה, לא בבעלי חיים, אבל עדיין ניסוי וטעייה, וברגע שתהיה פורמולה טבעונית, אז אני אתקן אתכם גם. אז כל המידע שאני אוכל לגבש יהיה בתיבת המידע, ואם אני אתחיל לראות איך עשיתי את הלוק הזה, תחכו לסרטון הבא שלי. אז תודה רבה שצפיתן, אני מקווה שזה עזר לכן, ונתראה בסרטון הבא.